מה קרה? מה? מה מטריד אותך? ספרי לאמא. אמא, אני מודאגת. לא, אני מודאגת. אין שום דבר ששווה שתהיה מודאגת בגללו. תסתכלי על התמונה הגדולה. דמייני שהיקום זה כמו חוף הים. וכדור הארץ זה כמו אבן קטנה, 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 קטנה על חוף הים הזה. ואת כמו גרגר קטן, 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 קטן על האבן הקטנה, קטנה, קטנה, קטנה הזאת. את רואה? אין שום דבר ששווה להיות מודאג בגללו. בכל זאת, מה מטריד אותך? אני הכי קטנה בכיתה. קדימה, מאמי, תרוץ, תרוץ! אל תפחד מהם! תרוץ, חמוד! אם אתה מתעייף, אתה יכול לנוח! קדימה! מה? מצטער, אני נאלץ לבקש ממך להנמיך קצת את הווליום. למה? כי זה מאוד מביך אותי, מאמי. מה אני רוצה? יופי, עכשיו תמונה עם האחות של הכלה. מעולה, עכשיו מי שלבש חליפה פעם ראשונה בחיים? יופי, עכשיו כל הדודים השיכורים, כל הדודים השיכורים, בבקשה. זה שלא הוזמן ובכל זאת הגיע? כן, בבקשה. כל מי ששכב עם הכלה, בבקשה. רגע, את זה אני צריכה לשים על אוטומט. כל מי ששכב עם החתן. הכל בסדר? אתה נראה לי קצת סובל. כן, קצת. מה? נורא לא נוח לי. זה אמור לחוף כל כך? בוא נבדוק, נראה מה הבעיה. כך, הרגל ימין שלך אמורה להיות בערך כאן. נכון. ורגל שמאל אמורה להיות בערך כאן. לא. רגל שמאל נמצאת... שם! אל תשקר אותי, אל תשקר אותי! אני יודעת שאתה הזדיינת עם הפרחה הזאת, הפקידה אצלכם במוסף. די, אני עוזבת אותך. אני עוזבת אותך וחוזרת לאמא שלי, שכונת התקווה. כן! מה? השכנים, מה הם יחשבו? אתה צודק, אל תשקר אותי! אני יודעת שאתה עשית אהבה עם הדוגמנית על הזאת בסניף נאס הישראלית! אני עוזבת אותך! אני עוזבת אותך וחוזרת לאמא שלי ברמת אביב גמל! רבותיי, השתפרתם מאוד בצלילה שלכם. רק דבר אחד, שמוליק, אתה צולל עמוק מדי. נו, תתקשרי, נורא תשמח, לא כבר. צלצל. יום הולדת שמח, אמא! הלו, אמא. סליחה, חביבי. לא, כנראה שזה טעות במספר. 100% בעי. תביא, אני חייבת פעם. חגי פעם. צלצל. יום הולדת שמח, אמא! הלו, אמא. לא, אני יודע שאתה לא אמא שלי. לא נכון. סליחה, חביבי. אל תצעק עליי, זה לא יקרה עוד פעם. טוב, ביי. אני חייג. אוקיי. מצלצל. יום הולדת שמח, אמא! הלו, אמא. חביבי, אני לא עושה לך את זה בכוונה. מה? אז אל תאמין לי. תגיד לי, נראה לך שאני רוצה לדבר איתך בכלל, לחתיכת מניאק. רגע, חכה, אני יודעת מה הבעיה. תביא את הטלפון. הלו, אבא, תביא לי את אמא.